מה? אז מה נשמע, אדוני ראש הממשלה? מה נשמע? אני אגיד לך מה נשמע. האיראנים עוד שנייה משיגים פצצת אטום. העם רוצה לתקוף אבל יש לי אור אדום. לחיזבאללה יותר טילים ממשפחות הפשע, ואובמה עוד שנייה מכניס אותי לציר הרשע. הוא עובד קשה, הוא עובד עד סוף, הוא צריך עזרה, משהו לשטוף. שר החוץ שלי מוזמן כל יום לחקירה. מגרשים את הבת של העובדת הזרה. חיסון לשפעת לא הספיקו לפתח. הבן שלי נשאר שבת ואיתו המאבטח. הוא עובד קשה, הוא עובד עד סוף, הוא צריך עזרה, משהו לשטוף. קיצצו לי את המשכורת, המיתון הזה הוא קוץ. הכנרת עוד שנייה תהיה שלולית של בוץ. אני עייף, אני טרוד, אני לגמרי לא רגוע. מה יהיה עם המצב? זה עדיין לא ידוע. הוא עובד קשה, הוא עובד... די. הלחץ, העייפות, הפוליטיקה. הגיע הזמן לעזור לראש הממשלה. שלחו לנו וידאו בו אתם נותנים לראש הממשלה בקבוק ווטרנד בזהירות, ותוכלו לזכות ב10,000 שקלים במזומן.